בשעה 7:19 נשלחת בקבוצה הגדולה של הקיבוץ הודעה מאשתו של אילן, הרב שץ. הודעה, יש לי מחבלים בבית, הצילו. אני גם יוצא בבגדים לא הכי לוחמנים, זה לא איזה דגמח ונעליים גבוהות, אני עם סנדלי שורש ועם טרנינג. אני מדלג בין הבתים ורץ, כמה שחולה סרטן על כימו יכול לרוץ. באיזשהו שלב אני מגיע לאזור הלחימה, ואני שומע קולות לחימה בעברית. מסתבר בהמשך שאלה היו לוחמי ימ"ס של המשטרה. אני צועק להם ישראלי, ישראלי, יהודי, יהודי, ויוצא אליהם מעבר לשיח. כמובן שאני לא מחזיק את הנשק לעברם, ויש לי חזות מזרחית. אחד השוטרים מסתכל עליי, מרים את הנשק ויורה 3 כדורים לעברי. הוא לא פוגע. בהמשך היה מפגש עם אותם ימ"סניקים, הוא סיפר לי שהוא לא ניסה להחמיץ. הוא לא ניסה לפספס, ופשוט באמת זה היה המון מזל. אני ממש כמו בסרטים, מרים את החולצה לבדוק שלא פגעו בי כדורים. ומתחילות צרחות, פקודות מאותם שוטרים לכיווני של זרוק את הנשק, ומיד אחרי זה אני מנסה להזדהות, אני מנסה להסבר להם שבאתי לעזור, אני לא חלק מכיתת הכוננות, אבל שאני פה בגלל אשתו של הרב שץ. ובתפיסה שלי הם מכירים אותו, כי הם נמצאים בגזרה כבר כמה שבועות. אבל זה לא עזר, מכניסים אותי לבית הצמוד, אני מחליט לצאת משם. ההחלטה התקבלה באמת אחרי שעה, אבל הביצוע שלה היה בשלבים. אני יורד למטה ועולה עוד פעם לממ"ד וסוגר את עצמי שוב פעם עם המיטה והכל, ועוד פעם יורד למטה. בסוף באמת עוזר אומץ, אחרי כמה פעמים כאלה, ונשכב מתחת לשיח. את ה-50 מטרים האחרונים, בזמן שפצמרים נופלים סביבי וכדורים באמת שורקים, כאילו אני רואה אותם נופלים בשיחים לידי, אני ממש הולך הביתה. אני מגיע לדלת הקדמית שלי, ואני מנסה לפתוח אותה, והיא לא נפתחת, היא נעולה. ואני בודק בכיסים ואני לא מוצא את המפתח. עכשיו זה 10-20 שניות, זה לא הרבה זמן שאני עומד שם, אבל זה מרגיש נצח של אוי ואבוי, אין לי איך להיכנס לבית שלי. עבד לי המפתח בכל הסיטואציה שהייתה עד עכשיו. עד שאני מתעשת ונזכר שנעלתי את הבית ויצאתי מאחורה בכלל. אני מבין שזה עוד 20 צעדים שבהם אני צריך להסתכן, אבל אין ברירה, אני נכנס לממ"ד. בשעה 2:40 אני שומע בלילה. אני שומע קריאות מחוץ לבית. בעצם קוראים בשמות של השכנים שלי, כי התחילו פינוי לפי שמות, כי אנשים פשוט לא היו מוכנים לצאת מהממ"דים. כי כל היום שמענו אנשים צועקים צה"ל, צה"ל בחוץ, במבטא ערבי. ואתה מבין שאתה לא יוצא מהבית בשביל כל אחד. מהרגע שאנחנו יוצאים מנחל עוז ועד צומת נתיבות, זה מכוניות שרופות, מכוניות מחוררות בכדורים של כנראה חיילים, אנשים שניסו לברוח כנראה במהלך היום והמחבלים הגיעו אליהם. בהמשך, ביום שלישי, כמה ימים אחרי אותו אירוע, אני כן מחליט להתפנות למשמר העמק, להיפגש עם אנשי הקיבוץ. והאווירה קשה, המצב שם הוא אחר, הבכי לא פוסק והכל מאוד נוכח. כעבור כמה ימים, אני חושב שביום חמישי או שישי אני כבר מחליט שעדיף לי להיות בסיטואציה אחרת, ומאז אני בעצם נמצא באופקים אצל ההורים, פליט, בבית של ההורים. אבל עדיין פליט לכל דבר, בלי החפצים שלי. אני יודע שזה... אנשים איבדו דברים הרבה יותר גדולים. אבל גם המחשבה על המיטה שלך, על הכרית שלך, על הרגלים שאתה יוצר לעצמך כאדם. במיוחד שאתה רק חוזר עליהם אחרי כמה חודשים בבית חולים, ושהם יקרים ממך בצורה כזו שוב פעם. היא קשה. אבל יש בי אמונה, ואני אומר בקול רם שאני אחזור. אני אנסה.